לנושא הבא, השבוע הוא יתקיים יום המודעות להעסקתם של אנשים עם מוגבלויות באולפן בתל אביב אורן הלמן, שפועל כבר בנושא הרבה זמן. שלום לך אדוני. אהלן אורי, שלום. טוב, בוא דווקא נתחיל עם הנתונים בארץ, שהם נתונים היום. עיתון הארץ, נתונים לא מעודדים, ירידה בהעסקתם של עובדים עם מוגבלות. זה מפתיע אותך הירידה הזאת? תראה, זה לא, מפתיע לו, זה מאכזב. כן. כי במדינת ישראל, א', באמת כנראה שלפי הנתונים שלהם יש ירידה, שזה עצוב, תכף נסביר גם למה. נדמה לי מ-57 ל-51%. אני חושב שאחוז האבטלה בקרב אנשים עם מוגבלות הוא הרבה יותר גבוה, הוא קרוב יותר ל-60%, יש תמיד הערכת חסר בעניינים האלה, ולכן הירידה היא ירידה, אבל בסופו של דבר המצב הוא עגום במדינת ישראל, ואין ספק שצריך פה שינוי מכל הסיבות שבעולם. כן, אז עכשיו בוא נדבר. אין חוק כרגע, נכון, שמסדיר את העניין הזה? בראשון לראשון 2017, שזה עוד חודש, קצת פחות מחודש, ייכנס לתוקף חוק שאנחנו יזמנו אותו. מי שחתמו עליו זה איציק שמולי, חבר הכנסת איציק שמולי, יואב קיש ונורית קורן, והוא עבר בקריאה שלישית לפני בערך חודשיים-שלושה בכנסת, והוא ייכנס לתוקף בראשון לראשון 2017, והוא קובע שבכל גוף ממשלתי שיש בו מעל 100 עובדים, חייבים להעסיק 5% עובדים עם מוגבלות. מה שאתה אומר, יהיה תקציב צבוע לעובדים עם מוגבלות. לא תקציב, מכסה. כמו בכל דבר אגב. לא בכל דבר, נכון. עכשיו בוא רגע נדבר על הכלכלית. זה נכון כלכלית להשיג עובדים עם מוגבלות? יש בזה היגיון כלכלי? אז תראה, אני עובד בחברה שיש בה 11,000 עובדים, פחות או יותר, קצת יותר, חברת החשמל, עובדים בה 307 עובדים עם מוגבלות, שזה 2.5% מסך העובדים בחברה. אצלי בחטיבה יש לי 48 עובדים, מתוכם 5 עובדים עם מוגבלות, שזה יותר מ10%. הם עובדים מצוינים, הם עובדים טובים, הם תורמים, והם לא סתם מחממים כיסא. בוא נתחיל מזה, בשביל, אתה יודע, להוריד מעל השולחן את כל הסטיגמות. כי הטכנולוגיה יכולה להתמודד עם כל סוג של מוגבלות, רק לא עם סטיגמות של מנהלים שלא רוצים או מפחדים או חוששים או אלוהים יודע מה. עכשיו בוא ניגש רגע למבקר המדינה. לפני שנתיים הוא פרסם דוח וקבע שהמשק מפסיד כל שנה, תקשיב טוב, או יותר נכון הצופים, 5 מיליארד שקלים, בגלל שאנשים עם מוגבלות לא עובדים כמו שהם צריכים לעבוד, כלומר יש העסקת חסר שלהם. אז אם אנחנו מסתכלים על זה, אתה זוכר, היה פה מבצע לא מזמן, קראו לו צוק איתן. אז במבצע הזה כל הזמן אמרו מאיפה נביא את 5 מיליארד שקלים. הנה דוגמה אחת, אנחנו מדברים כל היום על צמיחה, הנה, מכאן תגיע הצמיחה למשל. כן. עכשיו תגיד, מעסיקים מנצלים את זה שאין חוק ברור? תראה, כן, התשובה היא שכמו שאמרתי קודם, יש סטיגמות, יש דעות קדומות. אני נוטה, בוא נגיד, אני לא רוצה להגיד שלא רוצים, בגלל שסתם אנשים רעים. אלא אני חושב שאנשים לא באמת מבינים שאנשים עם מוגבלות יכולים לעשות כל סוג של תפקיד. ראה למשל מנכ"ל הבנק הגדול ביותר בישראל, בנק הפועלים, הוא אדם עם מוגבלות, 100% נכות, קוראים לו אריק פינטו. נכון. הנה, מנכ"ל בנק. אני מכיר אותו היטב, הוא היה פרשן איתי בגמר גביע הכדורסל נכים, בחור נכון, איש הוא מדהים מתעסק ומקסים. בספורט, כן. והוא עם מוגבלות, והוא נכון. מנכ"ל של בנק. ומצד שני, יש אנשים שהם יכולים גם להיות מישהו שמנקה שולחן או לעשות כלים. כמו בכל דבר אחר. כשנולדתי או כשחיפשתי זוגיות, אמא שלי סיפרה לי שיש דבר שנקרא לכל סיר יש מכסה, ואז למדתי בסוציולוגיה שזה נקרא ריבוד ואי שוויון. אין תפקיד שאין בן אדם שיכול למלא אותו, ואין אדם שלא יכול למלא איזשהו תפקיד. ולכן צריך לעשות התאמה בין הדברים האלה, ואנשים עם מוגבלות יכולים להיות עורכי דין, יועצים משפטיים, רואי חשבון, וגם אנשים שמנקים שולחן או חותכים סלט או מוקדנים. בוא נדבר רגע על החשיבות של העבודה לאנשים עם מוגבלות כזאת או אחרת. תראה, אז החשיבות היא גבוהה. אני דווקא בא מהמקום של החשיבות המשקית והחשיבות למקום העבודה, אבל אנשים עם מוגבלות, בדיוק כמו כל אחד מאיתנו, גם אתה, גם אני, עבודה היא כל חיינו. אנחנו מחונכים מגיל 0 פחות או יותר עד הצבא, שדרך אגב לא מגייס משום מה אנשים עם מוגבלות, אלא הם מתנדבים שם, כי אני לא מבין למה צריך להתנדב, אתה יודע, אנחנו לא מתנדבים, אז אנחנו מחנכים ומסלילים את כולנו תמיד לעבוד. ואנשים עם מוגבלות הם בדיוק כמונו, אז אין שום סיבה שהם לא יעבדו ויקבלו חיים מלאים, יצרניים, אמיתיים, כמו כל אחד אחר, כי הם יכולים לתרום באמת למשק. במשפט אחד, למה אתה עוסק בזה? אתה עוסק בזה הרי לא מעט שנים, וזה בא ממקום אישי, נכון? אצלך. כן. גם ממקום אישי, שזו הבת שלי, שקוראים לה ליה, שהיא הייתה בחינוך מיוחד, היא היום בת 8, היא הייתה בחינוך מיוחד, היום היא בכיתה קטנה בבית ספר רגיל,
ובהחלט מהמקום האישי, אבל אני חושב שגם מהמקום האישי של כל אחד מאיתנו, כי אנחנו מסתכלים על החברה שלנו, ואנחנו רואים שאנחנו חיים בחברה שלא מסוגלת לקבל את השונה. אנחנו לא מסוגלים לקבל אנשים שנראים אחרת מאיתנו. כשאנחנו מסתכלים על אנשים, אנחנו כל הזמן מסתכלים על כיסא הגלגלים שלהם, על הקביים שלהם, או על המכשירים שיש להם באוזניים, ולא עליהם, על מה הם יכולים לתת לנו, ומהסטיגמות האלה אנחנו חייבים להשתחרר. אז זה בא לי גם ממקום אישי, אבל גם ממקום שאני רוצה לחיות בחברה בריאה וטובה, ושגם נרוויח כסף בסופו של דבר כולנו, כמו שאומר מבקר המדינה. עבודה נהדרת אתה עושה, אורן, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה. תודה רבה. תודה לכם. תודה. הנה הנושא הבא, אנחנו